יש אנשים, השם נותן לו אישה, נותן לו ילדים, נותן לו פרנסה, אומר, קשה לי, אמונה של עולם, חיתולים כל היום. אני, אתה יודע מה אני עושה לאנשים כאלה שמתלוננים, אני לא תביא את הילד, אני אגדל אותו. הוא מפחד שנגנוב אותו ילד, הוא בורח מהחדר. הוא בורח מהחדר, אחי. אני רוצה ילדים, תביא לי את הילד, אני אגדל אותו. אפילו אשתי מוכנה לאמץ ילד. תביא לי, אני אאמץ אותו, אחי. אתה אל תחתל, אני אחתל אותו. אני אקום בשבילו בלילה. אני אקום בשבילו בלילה, עליי, עליי ועל צווארי. אני אקום בשבילו, אחתל לו, ישיר לו שירים, עשינו מנגינות, יחיל לו מטרנה. נמצא טכניקות, אני לא פרייר, אני גידלתי, זכיתי, אני ואשתי לגדל שתי תאומות, יש לי טכניקות עם הבקבוק, אני דוחם לו את הבקבוק, שמו חיתום מלמטה, הולך לישון, אני כל בסדר. אתה מפתח טכניקות שיש לך שתי זוגות תאומים, ברוך השם היו לנו. פיתחנו עם חיתולים, יש לך איזה מטלה כזה, אתה תותן לו את הבקבוק מלמעלה, דוחף, הבקבוק לידינו עם מחמם קטן, מדליק לו את החימום, שומע לו את זה, חוזר לישון, אחי, אני גדל אותו. אני אשלם על הבית ספר שלו, על תלמוד תורה שלו, על האברכים שלו, אני אשלם על הכל. תן לי את הילד, אני גדל אותו. תן לי את הילד, שאחרי 120 הוא יגיד עליי קדיש. אני לא, כן, אני רוצה את הילד הזה. מה אתה מתלונן? מה אתה מתלונן? קצת קשה לך, עולה לך קצת כסף, עולה לך קצת כסף מהארנק? אתה רוצה שלא יחסר לך כלום, כל החיים שלך, אח יקר שלי? שמע ממני, הלוואי שהיה לי רב שהיה אומר לי את זה. לא היה לי רב שלימד אותי את זה. לא יחסר לך כסף כל החיים, תגיד תודה גם על ההוצאות, לא על ההכנסות. על הקשיים שאתה חווה. על האנטיביוטיקה שאתה לוקח, תגיד תודה רבה שיש אנטיביוטיקה, כי לפני 300 שנה לא היה אנטיביוטיקה. אנשים היום מתים מדלקות. מתים מדלקות. היום אנטיביוטיקה 3-4-5 ימים, שבוע ימים, שבועיים ימים, ואתה בריא כמו שור השתבח שמולד. מה אתה מתבור מתלונן על האנטיביוטיקה? תגיד תודה שהשם שלך רפואה היום.